הבעיה האמיתית מתחילה כשמתחילים לעשות היררכיה מי טוב ומי לא. נכון, נכון, נכון. אמת, אמת. בוא נער, אתה מבין, אה? בטח. לא להערב. כל הומום חרשנים. הומום? המבחן עוד שבוע, אז אפשר אולי ללמוד ביחד או משהו? כן, אפשר. דבר איתי. מגניב, מגניב. רק ש... כאילו, אני לא גיי, סבבה, אז... זה לא שאני מתחיל איתך או משהו. אם אני הומו, אז אני יכול להימשך לעצמי? כי מה המים? אם לא היו רודפים אתכם כל היום, והאימהות שלכם היו סבבה עם זה, לא יודע, אני הייתי רוצה להיות הומו.